אבל תופעות הלוואי של אותם סמים עלולות להיות חמורות, והמשטרה עדיין מתקשים להתמודד עם המצב הזה. הכתבה של גלעד שלמון. חשבתי שזה ג'וינט והם העבירו את זה, 3 שניות אחרי שזה הגיע אליי כבר הבנתי את זה. מריקו. זה השפיע עליי פשוט ישירות, על המוח. זה הלהיט החדש בקרב הצעירים בישראל, המבסוטון. למרות שכרגע מדובר בסם חוקי, למשטרה מגיעים יותר ויותר דיווחים על תופעות לוואי חמורות מהן סובלים המשתמשים. הרגשתי פרנויה, רציתי לברוח משם, תחושה של פחד שאני רוצה, שצריך לאשפז אותי. ישראל מתייבשת. משתמשי המריחואנה בישראל כבר יודעים. פשוט אין לנו מה לעשן. בעקבות פעילות המשטרה קשה, אפילו קשה מאוד להשיג את המריחואנה, והתחליפים מתחילים לצוץ כמו פטריות הזיה אחרי הגשם. מבסוטון ומיסטר נייס גאי כולם דומים מאוד למריחואנה בהשפעותיהם, וכולם, נכון להיום, חוקיים. המוצר הכי להיט בארץ. מה עדיף לקנות? משהו אמיתי שהמשטרה תעצור אותך? לפני בערך חודשיים יצא חוק שביטל 90% מכל הסמים הסינתטיים, כל ההחלפות האלה, משנים אריזה, משנים שם, ו10% מתוך כל המשחקים האלה ברח לנו. בתוך 10% נמצא גם המבסוטון הזה. במצב הזה המשטרה מוצאת את עצמה בבעיה. גם כשמבצעים מעצרים לבית המשפט לא נותר אלא לשחרר, מאחר שעל פי הפרוצדורות לא מדובר בסם אסור. בינתיים הציבור מצביע ברגליים. פה בתל אביב זה עובדתי, זה יותר וברור שיש כל כך הרבה אנשים סטלנים שמחפשים סטלות. ויש את הסטלות האלה שזה סטלות חוקיות. ואין לי להרגע לפעמים מהלחץ של היום-יום, אני רוצה אולי איזה משהו בשביל שיעזור לי להרגע. חוקי גם, שאני לא אסתבן בגלל זה. וכמו כל עסק מצליח, גם למבסוטון קמו מתחרים, כמו סם המיסטר נייס גאי למשל, שהמפיץ שלו טוען שהוא בכלל קטורת. לגלגל את זה, לעשן את זה בבנג, זה שימוש לגמרי לא נכון, זה גורם לסטלה, שמחקה את ההיידרו. אבל בשימוש הנכון, זה לשים אותו בצלופית, להדליק אותו, עושה ריח טוב. אני אישית לא מעשן את זה. אבל... כן, בטח לא מעשן. והייתי בטוחה שראינו אותי פשוט. ביום שני הקרוב תגיש ועדה בין-משרדית המלצה לכנסת להוציא את הסמים האלה מחוץ לחוק באופן גורף, מה שאולי יוריד אותם מהמדפים עד שיקום הרוקח הבא. איזה בני זונות. חברת התעופה יונית! האוסטרלית